לפני שנצלול להתקנת ותפעול המולקה, אני רוצה לבצע מעבר מהיר על חלק מהיכולות שלה. לתוכנה יש קשת רחבה מאוד של יכולות, ואולי זה מקור החשש של מפעילים פוטנציאליים. בהפעלה רגילה, עם הכנה נכונה, ודי קלה יש לציין, יש מעט מאוד התערבות של מפעיל, וגם זה לצורך הרשמה בשטח ותיקון תקלות כמו תחנה שנעלמה, או מישהו שרץ עם צ'יפ שגוי יחסית להרשמה שלו. בעולם אוטופי שבו לא מתקלקלות או נגנבות תחנות, כולם נרשמים מראש, וחברי האיגוד מספיק אחראים כדי לוודא שהם נרשמו והגיעו עם הצ'יפ הנכון, לא נוגעים במחשב במהלך האירוע. אז נא לא להיבהל מהצגת היכולות, לא צריך את רובן בניווט מקומי, אבל תמיד טוב לדעת מה אפשר. לפני שאזכור חלק מיכולות התוכנה, אני רוצה לציין שאחד מהיתרונות הגדולים של שימוש בתוכנה הזו הוא מערכת התמיכה המובנית באיגוד. מערכת ההרשמה של האיגוד יודעת להפיק קובץ הרשמות עבור התוכנה, והאתר שאלון בנה מאפשר הפקת קבצי הרשמה, ניהול השכרת צ'יפים, מיצוי הערות רישום וחריגים, והפקת קובץ תוצאות בפורמט אתר האיגוד בקלות בסוף האירוע. קישורים לאתר ולסרטון ההדרכה לשימוש בו נמצאים בפרטי הסרטון למטה. כותב התוכנה גם סיפק עבורנו פורמט הדפסה עם כל הנתונים שאתם מכירים מניווטי המועדון שלנו. המולקה תומכת בתחרויות ניווט רגילות, סקור, רוגיין ושליחים. המערכת תומכת באירועים חד שלביים, שאלה רוב הניווטים שלנו, אבל גם באירועים רב שלביים, למשל אליפות. יתרה מזו, המערכת כוללת גם יכולת לחשב תוצאות עם בחירה של X ניווטים מתוך Y שלבים לצורך הדירוג. גם הניקוד של כל שלב יכול להיות יחסית למנצח או לממוצע שלושת הראשונים. מולקה תומכת בזינוק עם או בלי תחנת סטארט. מולקה תומכת הן בכרטיסי SI והן בכרטיסי אמית. אפשר אפילו שילוב של השיטות באותו אירוע, למרות שאני לא רואה לזה שימוש. המולקה מאפשרת שימוש במספר מחשבים במקביל. כל המחשבים מחוברים לאותו בסיס נתונים, וניתן לעשות כל פעולה במערכת דרך כל אחד מהמחשבים. זה מאפשר מקבול של משימות בין מפעילים, ובהינתן שהמחשבים מוגדרים כגיבוי חם, אפשר להפוך אחד מהם להיות המחשב הראשי, בהיקשר למחשב הראשי המקורי. דהיינו, קריסת מחשב לא גורמת לאיבוד תוצאות. בנוסף, ניתן לקלוט תוצאות, פריקת צ'יפים, במקביל במספר מחשבים ואף להדפיס תוצאות דרכם. אחת מהפעולות שניתן לבצע דרך הדפדפן היא ניטור זינוקים. כל עוד יש תקשורת סלולרית תקינה, עמדת הזינוק ועמדת הסיום מתקשרות ביניהן וניתן לסמן הגעה של נווט לעמדת הזינוק. בצורה זו ניתן לדעת מי מהנרשמים באמת זינק ובערך באיזו שעה. יש לזה כמובן אספקט בטיחותי ולפעמים זה גם משרת קביעת תוצאה משוערת כשאנשים שוכחים לנקב סטארט. כמובן שזה לא ישים לתחרות ליגה, שם יש משמעות לתוצאה מדויקת. מולקה תומכת בעבודה דרך ענן. משמעות התכונה הזו היא שניתן לבצע פעולות במערכת דרך דפדפן אינטרנט רגיל, הן ממחשב רגיל והן ממכשיר סלולרי נייד. כפי שכבר ראיתם, כמובן שגם ניתן לפרסם תוצאות, זמני ביניים ואפילו נתוני לאב קומבט באופן מיידי עם פריקת הכרטיס. בהינתן קובץ עדכני של מספרי ה-SI של חברי האיגוד, ניתן להזין נתונים במהירות על פי פרט מידע בודד, אין צורך להקליד את כל הפרטים. תכונה זו מייעלת את ההרשמות בשטח. מולקה יודעת לייצג קבצים מסוגים שונים ובפורמטים שונים. נתונים כמו רשימות זינוק, תוצאות, זמני ביניים ועוד מיוצאים על פי דרישה כקבצי XML, CSV או HTML. גם פורמטים של ה-IOF נתמכים. הקבצים המיוצאים יכולים לשמש לניתוחים חדשניים ומתקדמים על פי רצון ויכולת המשתמש. שימוש נוסף הוא יצירת סוגי תחרות שאינם מובנים במולקה. מכיוון שיש גישה לכל ניקוב וניקוב, אפשר בתוספת קוד חיצוני לחשב תוצאות של תחרויות כמו אולטרייז ועוד. המערכת גם תומכת בהתראה של זינוק מוקדם או מאוחר יחסית לשעה שנקבעה מראש, ואף מאפשרת לקנוס בזמן אנשים שהגיעו מאוחר לזינוק. כלומר, התוצאה יכולה להיקבע בשליטת המפעיל יחסית לזמן שהוקצה ולא לזמן הניווט. מולקה מאפשרת הוצאת לגים מתוך התוצאה על ידי סימון הלג בהגדרת המסלול. זה יכול לעזור במקרים של אירועים שדורשים חצייה של כביש, למשל.
למולקה יש יכולת הדפסה ו/או ייצוא קבצים מחזורית. משך המחזור הוא בשליטת המפעיל. אפשר למשל לייצא בכל דקה טבלת לאפ קומבט שאותה ניתן להציג באתר זה או אחר. מולקה יכולה להפיק שכבת תוצאות חיות שאפשר לשלב בשידור חי, כפי שכבר הדגמנו בניווטי המועדון שלנו. השידור עצמו אינו חלק מהתוכנה, אבל זה גם לא סיפור גדול להפיק אותו על גבי המרשתת. מולקה תומכת בתחנות רדיו. אני לא זוכר שהיו תחנות כאלה בניווטי האיגוד, אולי באליפות העולם, באופני הרים, לא בטוח שאפילו ב-SI, אבל יש תמיכה. מולקה מאפשרת הכנסת ועריכת זמני ביניים באופן ידני. אם מישהו היה בתחנה שמסיבה זו או אחרת לא נוקבה, אושרה התוצאה שלו, והוא יודע להגיד את שעת ההגעה לתחנה, אפשר להשלים את הנתון ולאפשר ניתוח לאפ קומבט טוב יותר. השתמשתי בזה רק פעם אחת בכל שנות ההפעלת התוכנה, אבל טוב לדעת שאפשר. מולקה מאפשרת הכנסת זמני זינוק וסיום ידניים ומחשבת אוטומטית את התוצאה מבלי לאתגר את יכולות החישוב של המפעיל. זה היה חשוב יותר בעבר בעידן הכרטיסים מקרטון, אבל יכול להיות שבחוגים או בתי ספר זה עדיין רלוונטי. הגדרת המסלולים השונים יכולה להיעשות על ידי טעינת קובץ מיובא מאורקד או מפרפל פן. אפשר גם ידנית, אבל זה חוסך טעויות הקלדה. באירוע עם זמני זינוק קבועים מראש, ניתן להזיז את כל הזינוקים בבת אחת במספר דקות על פי החלטת המארגנים. מצב כזה עלול לקרות אם יש תקלה לא צפויה בבוקר האירוע. כל זמני הזינוק מעודכנים אוטומטית לשעת הזינוק החדשה. כל פעולה שנעשית במערכת במהלך האירוע מתועדת. אפשר בתום האירוע לפתוח את כל קבצי ההיסטוריה של האירוע ולחפש אירועים בעלי משמעות, למשל תיקון תוצאה, עדכון מספר צ'יפ וכיוצא בזה. בסרטון הבא אתאר את התקנת התוכנה והכנתה לעבודה בעברית.